שלום, ברוכים הבאים לעולם של סטוגי. עולם של צבעים, עולם של צורות, עולם של חוויות. העולם של סטוגי מעניק לילדים את האפשרות לצעוד לתוך פנטזיה, לפתח את הדמיון וליהנות מכל רגע בסביבת משחקים מעוצבת ומיוחדת. סטוגי נותנת להורים וילדים את האפשרות להניח לרגע את הטלוויזיה, את המחשב ואת המכשיר הנייד, ולהתרכז בחוויה משותפת. חשוב מכל, העולם של סטוגי משאיר את הילדים שלנו רגע נוסף בעולם של תמימות וחוויות ילדות עם תוכן והשראה. סטוגי היא חברה שמפתחת ומאמינה בקונספטים ייחודיים, המשלבים סביבת משחקים מעוצבת, פיסול סביבתי ומשחקי ילדים, ויוצרת בארץ ובעולם גני שעשועים, פינות משחק ופארקים, פיסול סביבתי וריהוט רחוב מקוריים, ומלאי מעוף ודמיון. סטוגי עובדת עם לקוחותיה משלב פיתוח הרעיון, דרך בניית מודלים לדוגמה, ועד הקמה בפועל של הפרויקטים, בחומרים איכותיים וברמת ביצוע הגבוהה ביותר. סטוגי עומדת בכל התקנים לביצוע, כולל אישורים הנדסיים ואישורי מכון התקנים, כדי להבטיח את בטיחות הילדים ושמירה על איכות המוצרים והמתקנים לשנים רבות. הצעתנו מקורית וייחודית, ונשמח לשלב ידיים כדי ליצור חוויה בלתי נשכחת לתושבי העיר ואורחיה. תודה על תשומת הלב. מאיתנו האנשים של סטוגי. להתראות ברחבי העיר.